אוקיי. לא יודע מה. רואים אותו? כן, הוא יושב בפינה, אני מזיר אותו. יאללה, אתה רוצה? אתה מסריט? לא מסריט. הצלחת? רגע, שאני אראה מה אני עושה. רגע. בסדר? כן. יש, יאללה, בוא, אז אני אעבור את זה שם. רגע, בוא לך. תפסתי אותו. די, וואה. זהו, יש? אצלי. רגע. איזה קטנצ'יק. מטבעון גם, לא עושה. לא עושה. האמת שהוא לא הכתיב בגודל. יש לו איזה 80 סנטימטר. אנשים תמיד מבלים ומייצרים. בוא נעשה לו גלוזה. פורטרט. יש מצב להחזיק אותו או שאינו מה? אתה יכול. רגע. זה ככה. זה.